או ולשמוע את הפתיחה שלי לאתר או לנושא הראשון שלנו בתוכנית היום. בשבוע שעבר הזכרנו את FlightGear, סימולטור טיסה מצוין שנכתב ומופץ בקוד פתוח ברשת האינטרנט. היום עדיין בענייני טיסה וירטואלית נציג לכם את VFS, בית הספר לטיסה וירטואלית שמאפשר לכל אחד מאיתנו לענוד כנפי טייס גם עם וירטואליות. ברקע אנחנו שומעים צלילים מתוך סרטון התדמית של VFS באינטרנט. שלום לאלירן כהן, מנהל VFS, ולאבי נדלר ממדריכיו הבכירים של בית הספר. ערב טוב. ערב טוב, נפתלי. אז איך זה עובד? הקמנו בית הספר שכל מטרתו היא לתת לאנשים שחולמים תעופה לגעת בחלום דרך הסימולטור, דרך האינטרנט, וללמוד ככה את נושא התעופה רק ברשת. אז עכשיו, תראה, הנושא של סימולציית טיסה הוא אינו חדש, זה כבר כמה עשרות שנים, כמעט אולי אפילו מאז התפתחות המחשב האישי. מייקרוסופט פיתחה והפיצה את הפלייט סימולטורים שלה לפני הרבה מאוד זמן, ואנשים מכירים, אז מה יש לכם לחדש? כלומר, למה יש צורך בבית ספר כמו שלכם? אוקיי, עד כל מה שעשו בסימולטורים זה היה לטוס בשביל הכיף כדי ליהנות, לא באופן מקצועי. מה שאנחנו עושים, אנחנו לומדים את תעופה המקצועית, את הנושאים שממש לומדים באמיתי על הרשת, עם מדריכים, עם צוות, עם שיעורים פעמיים בשבוע, קורס לכל דבר על האינטרנט. אחד לאחד כמו באמיתי, ככה אנשים לא לומדים לטוס בשביל הכיף, הם לומדים לטוס כמו מקצוענים, שהם הולכים לאמיתי, הם מרגישים ממש כמו במטוס. אז מה, זה בעצם סוג של פלטפורמה שמבית הספר אתה רוכש את הידע, את הניסיון, את שעות האוויר שלך, אומנם וירטואליות, אבל בכל זאת שעות אוויר, ואם אתה רוצה ללכת לקורס טייס אזרחי, או אם אתה נער לפני גיוס, להתגייס לחיל האוויר ולהיות טייס, זה מקל? אומרים שכן, אני אישית לא... זה אלירן, נכון? כן, מדבר אלירן. כן, באולפן בתל אביב, לא רואים אתכם. אומרים שכן, יש לנו הרבה מאוד חבר'ה שעשו סולו ממש בחודש האחרון בסולו הקפות בשדה הרצליה. זה מקל עליהם מאוד כי הם לומדים את התעופה ויש להם את המרחב, הם מבינים איך המרחב בנוי, הם מכירים קצת מושגים, זה נותן להם הרבה הקלה לאחר כך בקורס טייס האמיתי. אבי נדלר, איך זה עובד? תספר לנו ממש מבחינה טכנית, איך אפשר ללמוד לטוס בעזרתכם באינטרנט? אוקיי, מה שבעצם מיוחד ב-VFS, VFS הוא בעצם בית הספר הראשון מסוגו בעולם, ומה שמייחד אותו זה שיטת ההדרכה אונליין. אנחנו מפעילים שרת סימולטור שהוא המהיר והיציב מסוגו בישראל, ובמקביל אנחנו מפעילים גם תוכנות מיוחדות לצ'אט קולי. באים החניכים, חברי קהילת VFS, מה זה באים? הם יושבים בבית מול המחשב. יושבים בבית, יושבים בביתם. עם כסדה ואתה יודע, כל עם ג'ויסטיק, עם אוזניות ועם מיקרופון. כן. יושבים בביתם, יש להם חומר כתוב, יש להם מערך הדרכה מסודר, מערך תמיכה מסודר, ובעצם מגיעים בשעה היעודה שנקבע מראש לשיעור טיסה בדיוק כמו שזה מתבצע במציאות. כמה שיעורים אני צריך לקחת כדי לקבל כנפי טייס וירטואליות? מטבע הדברים, קורס הטייס הווירטואלי הוא לא במדויק קורס הטייס המציאותי. מה שקורה זה, המפגשים הם בדרך כלל כמו 10 עד 12 מפגשים, בכפוף להתקדמות של החניכים. יש קורסים שזה משתנה, יש קורסים שזה יותר קבוע, וגם יש הבדל בין איזה קורסים, כי אנחנו ב-VFS מציעים את הקורס הבסיסי, אנחנו מציעים קורס של הגדר מכשירים, ואנחנו מציעים גם קורסים של ATPL, זה קורסים של קברניטים, וגם יש פעילות שמדמה פעילות קרבית. מה זה קברניטים? אלה שנוסעים בבואינגים? בהחלט, בהחלט. עכשיו רגע, המדריך איפה הוא יושב? המדריך כמו החניכים יושב בביתו. אבל מה רואים על המסך? הם מפעילים כל אחד, אני מבין, את הסימולטור, אני מניח במקרה הזה של מייקרוסופט, פלייט סימולטור 2004, עד כמה שהבנתי, כל אחד מפעיל את זה בבית, מתחבר לרשת, יש אפשרות למשחקי רשת, ומה, רואים את כולם על המסלול? הם רואים אחד את השני, כאילו הם עכשיו קבוצה של מטוסים שטסים אחד ליד השני. זה מה שבעצם כל כך מופלא
בתחביב הזה. הם ממש רואים ושומעים אחד את השני, ואם הם יעמדו קרוב עם מטוסים, הם גם ישמעו את הפלופלור של השני. באילו דגמי מטוסים אני יכול להתנסות? יש מטוסי קרב, F-16 או שרק ססנה וקלים? אז זה באמת שאלה טובה. כמו במסגרת ההכשרה של טייס במציאות, הם מתחילים בעצם את ההכשרה שלהם כטייסים וירטואליים במטוסים קלים, במטוסי ססנה. ככל שהם צוברים ניסיון והגדרים... מה זה הגדרים? הגדר זה סוג מסוים של רישיון שמאפשר לך לתפעל או לטוס בצורה מסוימת. כן. אגב, כך הדבר גם נעשה במציאות. כן. ככל שהם צוברים הגדרים וניסיון, הם יכולים לטוס על מטוסים גדולים יותר, מהירים יותר. כך למשל בקורס הגדר המכשירים, לקראת סוף הקורס, הם כבר יטוסו בטיסה וירטואלית על מטוס סילון מנתב"ג לקפריסין. ובקורס המתקדם יותר שלנו, קורס הקברניטים, הם כבר יטוסו על מודל מאוד מאוד משוכלל. מתי נפתח קורס דיילות? אנחנו ממש חושבים על זה, ואנחנו נשמח לראותך באחד מהקורסים הקרובים שלנו. מה שאני רואה כאן זה שבעצם הכל הוא בחינם, אז נכון. מה הרעיון של המודל העסקי פה? ממה אתם מרוויחים? אז הנה השוס, אין מודל עסקי, אנחנו לא מרוויחים, לא מרוויחים במובן התועלתני הפשוט, אלא מה שקורה זה שאנחנו נהנים לתת גם מזמננו, גם מכספנו, לקהילה. זה הכיף שלנו. ואגב, אנחנו עושים גם מפגשים במציאות, ואנחנו פוגשים, אם זה הורים של חבר'ה שמגיעים אלינו, ואם זה נכדים של חבר'ה שמגיעים אלינו. יש לכם גם סבים שם. יש לנו את כל טווח הגילאים מגיל 13 וצפונה. גם כל מגוון המקצועות תוכל למצוא. אלירן, אני רוצה לשאול אותך, מאיפה כל החומר, מאיפה כל הניסיון? יש ביניכם טייסים, או בכל זאת, כשאתה בא להדריך קבוצה של טייסים, אפילו אם וירטואלים, צריך א', לתת להם חומר, וב', להבין היטב בחומר כדי להיות מדריך. מאיפה החומר הזה? מאיפה הידע? אוקיי, משהו שעושים אותו כל כך הרבה שנים בעזרת הרבה מאוד אנשי מקצוע. זאת אומרת, את ההכשרה שלי אני עברתי מול טייס, והרשרתי את הידע שלי שנתנו לי לטייסים אחרים שהם ילדים או לא ילדים, הם לא טייסים. כן. וככה יוצא מצב שנגיד בקורס הגדר מכשירים כיום, יש לי טייס שהוא טייס באמיתי שלומד הגדר מכשירים. עד כדי כך טייס שלומד הגדר מכשירים? שהוא טייס במציאות. מי נתן לו רישיון? הוא טייס במציאות, הוא יודע טיסת פרטית, שזה רישיון. אבל הוא לא טוב בהגדר, הוא לא עשה עדיין הגדר. הוא לא עבר להגדר הבא. יפה. עכשיו כשאתה אומר הגדר מכשירים, אתם מתכוונים לזה שאפשר לטוס, נגיד, בעזרת מכשירים בלבד? טיסת מכשירים במצב של לילה וערפל וסופות. בדיוק, כן. טיסה שאין לנו ראות החוצה, וכל ההתבססות היא על מכשירים. טיסה בעזרת המכשירים שעל הקרקע, וניווט, GPS וכל המערכות שאפשר לנווט בהם, כשלא רואים שום דבר. ומה לגבי העלות של הקורס? זהו, זה חינם. מה שיפה, נפתלי... אתה לא מקשיב לתוכנית. נפתלי, מה שיפה, ובהמשך לדברים שאלירן אומר, כן. וכמו שציינתי קודם, יש לנו שרת בעצם פרטי שאנחנו מחזיקים, יש לנו אפשרות לשלוט לצורך כל אחד מהקורסים, ברגע שכל החניכים מתחברים לאותו שרת, יש לנו אפשרות לשלוט בתנאי מזג האוויר, ברמה מאוד מאוד מדויקת ומפורטת, ובתנאי הראות של כל טייס. וכך, כשאנחנו מכשירים למעשה את החניכים לטוס טיסת מכשירים, טיסה עם 0 ראות, הם יושבים מול המחשב ולא רואים כלום מלבד לוח המכשירים שבעזרתו הם מנווטים, ובסופו של דבר הם ייקחו את המטוס מנקודה א' לנקודה ב' על פני הגלובוס, וינחיתו את המטוס בבטחה, ממש כמו שאתה טס היום, ואתה בטוח שבסופו של דבר המטוס ינחת בצורה בטוחה וכלילה על המסלול. אתה יודע, אם היינו מסתכלים על זה לפני 10 שנים, היינו אומרים לגבי מה שאתה מספר, וואו, אתה יכול לראות איך יראה האתר הזה בעוד 10 שנים? מה יהיה השירות שלכם בעוד 10 שנים? מה יהיה השירות שלנו בעוד 10 שנים זה קצת קשה לדעת. הנה עכשיו אנחנו שמענו לאחרונה שחברת מייקרוסופט למעשה החלה בסוג של צמצום בכוח האדם שלה, וכחלק מהצמצום הזה הם גם לצערנו שלחו הביתה את אותם מפתחים באותה חברת תוכנה שלמעשה פיתחה את הפלייט סימולטור. יחד עם זה... מה שנקרא, הטיסו אותם הביתה. מה שנקרא, הטיסו אותם הביתה, בהחלט. ויחד עם זה, רק לאחרונה הם הוציאו את הפלייט סימולטור X. עכשיו, איך זה מתקשר אלינו? זה מתקשר אלינו שכל הקהילה כולה
למעשה רוב הקהילה, רובה ככולה, עדיין טסה על המודל הקודם של הפלייט סימולטור, על הפלייט סימולטור 2004, מכיוון שיש כל כך הרבה מפתחים שעושים פיתוח חופשי לפלטפורמה של מייקרוסופט, ואותם פיתוחים מותאמים לדגם הקודם של הפלייט סימולטור. כן. לכן רוב הקהילה עדיין טסה בכלל על המודל הקודם. לסיום, שאלה אחרונה בהחלט, כמה חברים בקהילה שלכם? יש 3,500 איש בקהילה, וואו. שמתוכם פעילים בפורום כ1,000 איש. אבי נדלר ואלירן כהן, תודה רבה וטוסו לי מהעיניים, כן? תודה רבה. אנחנו תודה רבה גם מפרסמים- לכם, ונשמח לראות אתכם אצלנו. אנחנו נבוא, אני מבטיח לך. אנחנו גם מפרסמים את הכתובת של האתר שלכם בפורום שלנו וגם בפייסבוק. אני מניח שיהיו לכם הרבה פניות. אנחנו נשמח לקבל את תודה רבה. להתראות.